הזמנתו של גנץ לארצות הברית לא נולדה רק משום שהממשל האמריקאי חפץ בעיקרו, אלא בעיקר כדי לזעזע, לפגוע בכוונת מכוון במעמדו של מר נתניהו. מבחינת ארצות הברית ישראל היא בעלת ברית כבר למעלה מחמישים שנים. אבל להבדיל ממדינת ישראל, בנימין נתניהו כבר איננו נתפס כבעל ברית של ארצות הברית. נתניהו ככל הנראה גם איננו רואה את עצמו ככזה, ובוודאי שאיננו נוהג ככזה, וכיום אף לא נתפס ככזה בוושינגטון. זה ההקשר הישיר של הזמנת השר בני גנץ לוושינגטון. הפגישות שנקבעו לגנץ עם סגנית הנשיא קמלה האריס, עם שר החוץ, מזכיר המדינה, אנטוני בלינקן, ועם היועץ לביטחון לאומי ג'ייק סליבן, כמו גם ביקורו בקונגרס, אינן פגישות של שר, בכיר ככל שיהיה, גם לא של יושב ראש האופוזיציה, והאמריקאים הרי יודעים שגנץ באופן רשמי איננו יושב ראש האופוזיציה. הן מתאימות לראש ממשלה, זה ביקור של ראש ממשלה, או לפחות מי שהאמריקאים חושבים שיש לו סיכוי רב להפוך לראש ממשלה, או את מי שהם היו לכל הפחות רוצים לראות בתפקיד. הזמנתו של גנץ לארה״ב לא נולדה רק כי הממשל האמריקאי חפץ בעיקרו, אלא בעיקר כדי לפגוע בכוונת מכוון במעמדו של נתניהו. הממשל היה שמח אולי שגנץ יאמץ את המתווה של הנשיא ביידן, אבל אין להם אשליות שזה לא יעשה, גם לא בהקשר של נתניהו. מי שבמשך שנים השלה את עצמו, שהוא זה שיודע לטפל ביחסים עם ארצות הברית, בפועל הוא לא ביקר בארצות הברית מאז שהוא הקים את ממשלתו הנוכחית, בפועל הוא הצליח להסתכסך עם ארבעה נשיאים. לאחר 150 ימי מלחמה ברצועת עזה, ולמעשה למין ראשית כהונתו הנוכחית של נתניהו, נשאלת שאלה לא נעימה אך מתבקשת: כיצד משך 15 שנים הצליח איש אחד, בנימין נתניהו, להפוך את ישראל מבעלת ברית של ארצות הברית לנטל מדיני ולקשר שצריך לתחזק אל משבר מתמשך. המסקנה האמריקאית היא שלא רק שנתניהו איננו בעל ברית, איננו שותף ואיננו נוהג ככזה, אלא שבפועל הוא מחבל באינטרסים אמריקאים, הוא פוגע בתוכניות של ממשל ביידן לעזה ולגיע הפוליטיקה האזורית, ואפילו לארכיטקטורה הביטחונית-מדינית שהממשל מנסה לגבש. מבחינת הממשל, נתניהו פועל במכוון נגד אינטרסים אמריקאים. ובידיעה שהוא פוגע בהם, תוך הפגנה בוטה ויהירה של חוסר הכרת תודה על הסיוע מאז ה-7 באוקטובר. מאז ראשית המלחמה ישנן כשש נקודות הנתונות במחלוקת מהותית בין ישראל לארצות הברית. ארצות הברית ביקשה לנסח ולהגדיר מטרות מדיניות שמהן תיגזר המלחמה הישראלית על מה, ודיברה רק על מיטוט החמאס, השמטת החמאס, ניצחון מוחלט, דברים שארצות הברית מקבלת, רק לא ידעה בדיוק איך ישראל מתעתדת לבצע אותם. ארצות הברית ביקשה איפוק ומידתיות בתגובה הצבאית כדי לא לפגוע באזרחים, ישראל התעלמה. ארצות הברית ביקשה לשקול מחדש לחשב את הסיכונים והתועלת שבפלישה רחבה לרצועת עזה, שמשמעה הישארות ברצועת עזה, ישראל התעלמה. ארצות הברית ביקשה הפוגות הומניטריות, ישראל התעלמה. ארצות הברית הציגה תוכנית ליום שאחרי ברצועת עזה, למלא את הריק השלטוני, ישראל התעלמה, והוסיפה סירוב גורף בכלל לדון בסוגיה עם ארצות הברית. הנשיא ביידן הציג מתווה לעתיד עזה ולמשא ומתן עם הפלסטינים, כמו גם נורמליזציה עם סעודיה וקטאר, במסגרת הגנה אזורית אפשרית במזרח התיכון. ישראל טרחה לענות רק אחרי חודש במסמך של עמוד אחד, שבעצם בפועל אומר שהיא מתעתדת להנציח את הסטטוס קוו. סדרת התגובות הזו והסגנון הלעומתי והמתריס של ראש הממשלה נתניהו, שכנעו את הממשל האמריקאי כי עליו לנסות דרך פוליטית אחרת. הם אינם יודעים אילו התפתחויות ודינמיקה פוליטית תנבע מביקורו של גנץ. אולי כלום, אולי בחירות. אבל את הדפוס שהתקבע מאז השבעה באוקטובר היה צריך לשבור. וכעת הוא אכן נשבר.